עובדים מוצאים את עצמם מחוץ לשוק העבודה. כדי לשרוד הם מנסים לפתוח בקריירה עצמאית או להסתפק במשרות חלקיות בשכר נמוך. אלה שעדיין עובדים מרגישים לא פעם שהזמן שלהם קצוב. אז איך קורה ששוק העבודה הישראלי מתייחס לאנשים בשנות 40 לחייהם כאל מבוגרים מדי? הכתבה של רותי שילוני. בשנת 97 התקבלתי לעבודה כעוזר נהג חלוקה בענף המזון. התקדמתי מעוזר נהג למנהל קו חלוקה, מנהל מחירות, אחר כך מנהל מחירות אזורי. למדתי תואר ראשון, תואר שני, עברתי לחברה גדולה יותר. הייתי שם סמנכ"ל סחר ומחירות. והיום אני שוב מוצא את עצמי כנהג חלוקה. גיא בן גל רק בן 41, או במקרה שלא צריך אולי לומר גיא בן גל כבר בן 41. יש לו מספיק כוח לחלק כל הלילה לחם. מקווה שזה רק זמני עד שמישהו יענה בחיוב לקורות החיים ששלח. כי בינתיים זה לא ממש קורה. מכולם קיבלתי תשובה שלילית או כל מיני תשובות סתמיות. רעיון אחרון, מישהי בחברת השמה, שנפלט לנושא של יש חברה צעירה ממך. אין לי ספק ששם הייתה הבעיה, זה ברור. עם הניסיון העשיר שלי, עם זה שאני היום בת 46, הרגשתי שפתאום הגיל הוא לי לרועץ. גם עדנה סגים מראשון לציון עברה לפני 6 שנים את גילה 40, והיא חושבת שכאן מתחילות הבעיות שלה עם שוק העבודה. היא עבדה כמפיקת אירועים, בעלת חנות, מנהלת שיווק. מאז שעזבה את העבודה האחרונה, היא מחפשת את הג'וב הבא. לפעמים אני רואה מודעה, ואני אומרת, עדנה, זה בדיוק את, זה כאילו, אין, תפו עלייך, הם חייבים להכיר אותך. ולא, הם לא מתקשרים. תנו לי רק להגיע לשם, אני תמיד אומרת, אני כותבת להם. אני רוצה להגיע לפגישה. ולא. הפסד שלהם. שזה פרן. את פרץ האנרגיות שלהם מתעלת למיזמים שהיא הוגה, שיכניסו לה בינתיים משהו לחשבון הבנק. היא גרושה ויש לה 3 ילדים לפרנס. הטיול יוצא 6 שבת הקרוב. אז היא הקימה את עדנה בטבע לטיולי משפחות, ואת אמצע השבוע היא מקדישה לפיתוח מיזם משותף שלה ושל הקונדיטור אבי ארביב. לעינוגות ביתיות. אולי צריך לחוקק חוק, לחייב בעלי חברות או בעלי עסקים. את יודעת, כזה לעשות מיקס, חצי-חצי. שיהיה הון אנושי צעיר יותר, והון אנושי קצת יותר בוגר. גם עדנה וגם גיא מרגישים שהם בשיא פריחתם. הבעיה היא ששוק העבודה הישראלי מעדיף אותם צעירים יותר. מחקר שנעשה באוניברסיטת בן גוריון מעלה נתונים מטרידים. הסיכוי של גבר בין 45 עד 54 למצוא עבודה הוא חצי מהסיכוי שלו להיות מועסק אם היה בתחילת שנות ה-30 לחייו. אצל נשים המצב גרוע יותר. רק לשליש מבנות 45 עד 54 יש סיכוי לעבוד לעומת חברותיהן בתחילת שנות ה-30 לחייהן. מה לעשות? בשורה של תאריך הלידה מרתיעה פעמים רבות את המעסיקים. חשש מלנהל, לעתים עובד שהוא מבוגר יותר מהמנהל, לעתים כמובן יש איזה חשש מעובד שיהיו לו ציפיות שכר גבוהות יותר, אולי תהיינה ציפיות שהתפקיד שהוא אמור לבצע, אולי הוא בעל כישורי יתר לתפקיד הזה.
כן, עניין הגיל קשור גם לעניין השכר. גם כאן יש מלכוד. אם כבר מצאת עבודה בגילך המופלג, השכר שיציעו לך יהיה לרוב נמוך מזה שקיבלת קודם. בעולם ההייטק המצב אפילו גרוע עוד יותר. לא רק שבגיל 40 אתה זקן, מה זה זקן קשיש? אתה יכול רק לחלום על תלוש המשכורת הקודם שלך, שאפשר לך רמת חיים גבוהה. בגיל צעיר יחסית יש לנו בית עם משכנתה מכובדת, יש לנו שתי מכוניות, ופתאום זה נעצר. אתה לא יכול להוריד את רמת ההוצאות מצד אחד, כי אתה צריך להמשיך לממן את זה. מצד שני, אתה בשוק לא מוכן לתת לך את זה, כי יש מישהו בן 28 שמוכן להסתדר עם פחות. אורן גלנץ, יזם ואיש הייטק, הבין שיש בעיה. הוא ראה את בני 40 וה-50 שלא מצליחים להשתלב שוב בחיי האופן ספייס, והחליט להקים יחד קהילה, By the People שמה, שתעזור להם להפוך לעצמאים בשטח. להיות שכיר זה דרך אחת של תעסוקה, שהיא נהיית יותר ויותר קשה ככל שאתה מתבגר, והרעיון של By the People הוא לקחת את אותם אנשים שרוצים לבנות עסק עצמאי, ולעשות את זה ביחד, זה מקל מאוד על כל אחד לעשות את העבודה שלו. אנחנו קוראים לזה ביחד ולחוד. בעקבות המבוגרים הגיעו גם הצעירים שמקבלים כאן בחברה תמיכה מקצועית, הצעות עבודה, וגם מישהו לרחל איתו, בפינת הקפה. אם אני מקבל פרויקט, אני תוכניתן אייפון, ונדרש תוכניתן שרת, או תוכניתן אנדרואיד, אז יש כאן. ואני אשתף איתם פעולה. יש לי פה אנשים מדהימים שאני יכולה להתייעץ איתם. אני גם לפעמים מקבלת עבודות. עבודות שקשורות לתחום שלי, מכל הפעילות שקורית פה. לא. כן. בשבועות האחרונים מופצים ברשת יותר ויותר סיפורים על אנשים באמצע החיים שלא מוצאים עבודה. זה עוד לפני שמישהו הזכיר את הדיון על העלאת גיל הפרישה. גם גיא החליט לפרסם את הסיפור שלו. הוא לא בחר לעשות את זה רק באינטרנט, אלא כתב מכתב ושלח אותו ב-120 חברי הכנסת. איכן להתחיל? שמי בן גל גיא, אני נשוי ואב לשלושה בנים. אני גר בפתח תקווה, הנה אני נושא בתעודת תואר שני במנהל עסקים, התמחות במימון. אני מאוד רוצה לעבוד. מה לעשות? אני מעל גיל 40. מעסיקים בוחרים שלא להעסיק אותי עקב גילי. כיצד משנים? כיצד פועלים? כולם אמרו שהם מכירים. הם מכירים ויודעים, ערים לתופעה הזאת, וכולם מגנים את התופעה, אבל זה עדיין תופעה. הוא לא מחכה שהח"כים ישנו את החוק, הוא פועל לעשות שינוי, הוא מחתים עצומה ברשת. גם בחייו האישיים הוא מגייס את כל ניסיונו ואת כישוריו המקצועיים, ונכנס לתחום חדש כאיש נדל"ן. בוקר טוב. ואין גם ללא סוכר. מקום של כבוד. זה לא פקטור בכלל, גיל. היכולות ש... את יכולה להעמיד את היכולות שלי מול בחורה בת 25? לא. היא לא ילדה, ילדים עדיין. היא לא ניהלה, היא לא גידלה. היא לא עבדה מבוקר עד ערב, היא לא פיתחה עדיין. יש לנו ניסיון, יש לנו יכולות, יש לנו, אמרתי לך, אנחנו במקום של בחירה, אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים. אומרים שבכל מה שקשור לאיכות החיים, בני ה-50 מרגישים מזמן צעירים, ובני 40 אם לא 30. מה לעשות שבעולם התעסוקה, הדברים כנראה קצת הפוכים. אתה אולי מרגיש צעיר, אבל המעסיקים רוצים שגם תאריך הלידה יוכיח את זה. זה מכעיס, זה מתסכל, זה... אני לא יודע איך לומר את זה בצורה יפה, זה לא צריך להיות ככה, זה... אני קורא לזה גזענות. זה גזענות על רקע גיל. תראה, אני בסיוני. אני מסוגל לתת, לתרום ולשפר, ואני רק צריך מישהו שיקשיב.